שלום לכולם. אני לא בטוח שמישהו יצפה בסרבר הזה, אבל שלום לכם וברוכים הבאים לסדרה חדשה שנקראת iPixel Survival Games בערוץ שלי גוצאייל. רגע, מישהו כותב, לא נכתוב, לא. אוי, שיט, לא בחרתי גיט. אוקיי, בחרתי. אני גם אין מה להסביר, זו סדרה חדשה בערוץ של iPixel. Survival Games, מי לא מכיר Survival Games, טוב. אוקיי, יצא לי את ואם ההתחלה אתם באמת ממש לא טובה. מכירים, ה-Survival Games זה תסתובב משחק. סביב הספאון, תסתובב סביב הספאון. יש לי כבר סורד. זה אתה יש שמותף לו. איפה אתה? איזה מטומטם, אני עוצר באמצע מלחמה להחליף בגדים. ואתה לא. אתה... בוא. איה! מה? בוא הנה. אני פגעתי בך עם היד. אני נותן לך פוש, יש מישהו מאחורינו עם סטון. אני חושב שהיה לו סטון. לא כמה זה חיינו. מאחורינו. לא, זה היה סטון אקס. אופס, טוב, אז התבלבלתי. אנחנו נתחיל את הסדרה הזאת. לא, אל תיכנס לפירמידה. למה? אני נותן לך פוש, אני מנסה... אוקיי. אתה ארצ'ר? כן, אני ארצ'ר. תהרוג אותו, לעזור לך. לא, אין לו... תן לי את הקיל. אבל, תן לי פוש. טוב, אני נותן לך פוש. לא רוצה. אוקיי, יש לי בואו נראה. בוא שיט! איתי. יש לו דיימנד סורד, תברח, יש לו דיימנד סורד מהקיט. אני לא מפחד. כדאי שתפחד. אבל לא, נראה וואו, אורסטיימר אחריי. לא, אני הולך לקבל את התיבה הגדולה. שאני לא הולך לספר לאף אחד עליה, שאף אחד לא יגנוב לי. סתם צוחק, אני למעלה על הפירמידה. תודה על ההפקרה. אני למעלה על הפירמידה. אוקיי. אני מצאתי אפל. סתם. אני מכיר את הפירמידה הזאת גם. מאיפה? מה, היית פעם סתם? כן, אבל אתה לא מקבל בה כמעט שום דבר טוב. כן מקבלים מתי שמגיעים הכי למעלה. בתיבה הזאת לא, אין שם כלום. יש שמה. כמובן שיש שם משהו. מה, טוב. רואה, אפילו מצאתי לך משהו. מה? מצאתי לך איין הלמנט. אתה אידיוט. מה? אני מת! מי ידע, אוקיי. אני עושה ספקטייט מעליך. נכון, אוקיי. איזה אידיוט, אתה הרגע נשרפת בלבה? לא. בפייר? לא. חכה, יש פה מישהו. אני יודע. אוקיי, הוא הלך. התיבה הזאת מישהו כבר לקח כאן. תגיב, כדאי לך להרוג את זה עם האורסטיימר כי הוא קיבל את שלושה פויזון שלי והרג'נריישן. זה ההורסטיימר? זה שאני רץ אליו עכשיו? לא, זה לא... אני לא יודע מי ההורסטיימר, יש כאן מישהו עם סורס. אני בורח. בואו נמשיך לאחד הבא. שלום, חזרנו אליכם מוקדם מהמשחק. כי רציתי לומר הודעה חשובה. אל תתקשרו אליי בסקייפ, זה יכול לפעמים להיות במצב לא נוח. אני מעדיף שמי שרוצה לנסות להתקבל לערוץ, כמו שליון יתקבל, זה שאני מכיר את ליון אישית לא אכפת. כמו שליון יתקבל, גם ליון יתקבל בדרך המקובלת. אז פשוט כל מה שאתם צריכים זה לשלוח לי הודעה מתי טוב לכם שאני אתקשר ואני אתקשר. כן, אבל אף אחד לא מתקשר אליך. היי, אל תזרע לי מלח על הפצעים, כבר יש לי 30 צפיות. כן, לא, זה משהו. למה בא לי? יש 86 צפיות, בגלל שאני אוהבה לי. זו המפה הכי אוהבה לי. אוקיי. אבל לי זה ממש טוב לארצ'ר. לאן ללכת? לאיפה שאתה רוצה. איתך כאילו, לאן אתה הולך? כן, אני הולך למערה כדי לקחת את כל הלוט. יש שם סתם סור תמיד, אני חושב. ככה, וככה, אוקיי. יש לי די הרבה דברים. יש כאן מישהו FK, אני הורג אותו. אתה הורג אותו עם היד? לא, עם זה. אוקיי, הרגתי אותו. לי יש וודן אקס. גם לי. טוב, אני הקדמתי אותך בללכת למערה. אתה אפילו לא למערה של ליד הספינה. אז לאן? יש מערה! יש מערה! יש מערה שהרבה אנשים רוצים עליה. אני עומד למות! בוא מהר למערה מאחורי הספינה. וואו, נראה לך שאני שמה, למישהו יש סטון סורד ואני בורח.
בוא נראה שהוא אפילו AFK. תברח לשם. אני בורח, הוא נלחם נגד מישהו אחר. ומישהו הרג אותו כי הוא היה AFK פתאום. אוקיי, קיבלתי את הסטאפ. צילו. יש לי נעליים בשבילך. הוא עדיין רודף אחריי. שיט, הוא עדיין רודף אחריי. תבוא לספינה הזאת, אני אומר לך. לתוך הספינה? לא לתוך הספינה, כאילו מאחוריה. מה, רק רגע, הוא לא עזב אותי. לא, זה... אבל הוא הולך להרוג אותי בכל זאת. לא, יש לו 8 חיים. 9. 3, היה לו רק 3 חיים. איפה זה היה? תגיד לי. לא יודע. טוב, אני אמשיך. זה היה ליד הספינה. הוא עלה על הספינה? לא, זה ליד. הוא עכשיו עלה על הספינה נראה לי. לא יודע. זה לא. יאללה, נו. אני נכנס מתחת למים כדי שהוא לא יראה אותי בה. אל תגידו לי שהוא קפץ. אוי. מה? שיעור נגינה אחר כך. פאק, אני לא מוצא דרך. אין על... רוי! אוקיי, יאללה. I give you fighting kick in your ass. לא, יאללה, תעשה את זה מהר, משעמם לי. Oh no, they kill Kenny. ראיתי את זה מול העיניים. מה? לא משנה. במשפט שחבר שלי תמיד אמר, מהספורט פארק על משהו שקורה ברקע, אם אתה כאילו רואה ששום דבר לא קורה, אז הוא אומר כזה, Oh no, they kill Kenny, המטומטם הזה. מה? לא משנה. נו, מי שרואה סאוט פארק מבין. אני מכיר את זה. אוקיי, יש לי קצת אוכל. אני מכיר סאוט פארק. אתה לא מכיר. נראה לי אני בתוך המערה, יש לה 3 כניסות כזאת, היא נראית כמו... בשום מה, עוד לא לקחו חלק מהתקופה. נו, משעמם לי. ואני לא יכול לעשות עליך ספקטייט. במערה יש קיר כזה של גראבל. גראבל, סתם. גראבל. אוי, ומצאתי שם דפץ'. יופי, בעוד אני פול ארמור, ויש לי 1 פאונד פיש. מה הוא פאונד פיש? אני אלחם עם ה-1 פאונד פיש. שיט, אני חייב לעשות אינצ'נט. יש עוד צ'יטמנט אם אתה הורג מישהו עם 1 פאונד פיש. יש לך סטרמסות בכלל? כן, יש לי. אז לא תשתמש ב-1 פאונד פיש, זה גרוע. אנחנו רק 2 וראיתי את זה קורה. אני בא. ראית את מה? איזה מוזר. אוקיי, 10, 9, 8, 7, 6, איפה? אני ראיתי אותו. 5, אני 4, הורג אותו, אני הורג אותו. 2, 1. התחלתם, אוקיי. אז אתה נגד בחור שהוא יותר ראופי ממך. אז אתה עומד למות, כן. אז באמת, יש לי יתרון. הוא נותן לך דיימונד. איזה ג'נטלמן. הוא כזה אל תהרוג אותי. תיזהר מאחוריך. תיזהר, הוא עומד להרוג אותך. לא. מה? אני הייתי מנצח אותו. מי שראה את הסוף שיגיד לי מה לעזאזל קרה. כי אני עליתי מעל המקום של הספאון. מה? תגיד, נכון יש את המקום שמחכים בו? כן. אז בוא עליתי למעלה מעליו. אוקיי. טוב, יאללה, תכניס אותנו למשחק ואני אחזור כשהוא יכניס. וחזרנו לכם. כן. כמובן טוקסיקולוגית כמו תמיד. משעמם לי. כך בואו כי אנחנו נצטרך את זה לפירמידה. וואו. לא, בעצם אי אפשר לעשות את זה, זה בלתי אפשרי. מה? זה בלתי אפשרי לעשות את הדבר המבורק. אבל מישהו אמר לי שהוא הצליח. אף אחד לא סופר על זה שלך. גיא אמר את זה. כן, חשבתי שאפשר, לא, אני אמרתי לו שבטח אפשר לעשות את זה, אבל כן, זה לא צריך. רגע, אני הורג את סלנדרמן. כן, אתה הורג אותו. אני שונא את סלנדרמן,
כי אני לא יודע, אני פשוט שונא אותו. לא! כי אני שיחקתי במשחק מת! שלו. וואי, סלנדרמן לגי. אבל מי שאני שונא יותר מסלנדרמן, זה ג'ף דה קילר. ואני לא הולך לספר את אתה הסיפור. מדבר על פרדי קרוגר. מה? למה? על מה אתה מדבר? טוב, אני באדר. אתה אפילו לא מכיר את ג'ף דה קילר. אני בכלל לא בפירמידה, אני הלכתי למקום אחר. הלכתי לאיזה בית. אני הלכתי לאריה הגדול שאף פעם לא הבנתי מה הוא אמור להיות. אחי, לא נראה אמור לי שהוא להיות אמור חייזרים. להיות הספינקס. היי פיקסל, אם אתה רואה את זה, נראה לי שצריך להיות חייזרים כאן. כאילו, סתם בשביל הכיף, אתה יודע, כאילו. אני עומד למות. מה? זה יהיה כזה קול. אני מתתי. לא! בדיוק אותו זמן. איזה תזמון. טוב, אנחנו נחזור לכם כשרוי יעשי מפה חדשה. שמנו לכם במפה פיקס שאני לא הסכמתי עליה, אבל הוא המעצבן הזה של הפארטי. ועוד משהו, אנחנו משחקים עם מאסטר פיקס, קוראים לו JK1234547. לא, ספרינט עליו. צורד. יש, גנבתי לו משהו. יש לי חרא של וודן סורד. לי יש וודן אקס, לא וודן אקס, סטון אקס. לאיפה הלכת? איפה אתה? זה אתה. אתה אומר טעות. הרגתי אותו בשבילך. גנבתי לו. אסלח. מה? אני עזרתי לך, אתה עמדת למות. סטיקס. יופי, לקחת את הראש. אני אתן לך... מה אתה עושה? למה אתה בודק תיבות? אני משועמם. משוממה. משוממה? משועמם. נראה לי שזה... לא כובע. הקטע שלך מכוער. וסורד. לא נכון. אבל יש לי את זה. טוב, אני אוהב חרב יותר מזה, אז אני... כאילו, הם עושים את אותו אטאק דמג' אז... תראה. להגיע... אוף, כמעט הגעתי לתיבה המסתורית. סטון סורד. איפה? מה? הרגו אותי. איפה היית? שיט, זה ג'ייק 1, 2, 3, 4, 7. זה מאסטר, זה המאסטר. איפה הוא היה? לא יודע. לא! איך הוא עושה דברים כאלה אופים? רואה? הוא הרג אותי הוא פשוט מלך. הוא האקר. הוא מלך? לא, הוא לא האקר. הוא האקר. לא, הוא תמיד משחק בפיקס. כאילו פיקס הוא הכי אוהב. אבל הוא האקר. אוקיי, יאללה, משחק אחרון. כן, אנחנו נעשה משחק אחרון ונחזור אליכם. חזרנו אליכם במפה האחרונה שלנו להיום. כן, ואני הולך להרוג את תומר. אני לא תומר! בכלל. טוב, תקשיבו, אז אתם לא מבינים איזה קטע קרה. הוא ראה מישהו עם סקין מכוער. עם דיימנד. ואני אומר לו... שיט, לא בחרתי גיט. בשנייה האחרונה. יש לי דיימונד ואיירון באותו מפה. אני הורג אותך סתם. שיט, למישהו יש אייר. סתם. אתה רגע מתת או שזה היה מישהו AFK? לא, אתה לא מתת. איפה אתה? אני מנסה להרוג מישהו. הוא לא מוריד לי והוא עם אקס פשוט. אני הולך להרוג מישהו שאפילו לא יודע שאני כאן. תומר סתם. יותר טובה. באמת? תעשה עליי סספקט. סספקט, אני משהו. עושה סספקט על נדב. נדב. יש שתי AFK'ים שעומדים אחד על השני. שיט. אונס. אז אתה רוצה שנעשה עוד משחק אחרון? לא, זה המשחק האחרון. אני פשוט אעשה עליך ספקטייט עד שתמות. אני עומד למות, אני מת. ראיתי את זה. אוקיי, משחק אחרון. לא, משחק אחרון. לא, אנחנו נעשה את זה בפרק הבא. אוקיי. תנו סאב ולייקים נהנתם, כל פעם שלכם לשתף איתי אפילו אתם. תנו סאב ולייקים נהנתם, תתעלמו מרוי, תעשו לו סאבסקרייב, תעשו לו דיסלייק ותחסמו אותו בסקייפ. אז יאללה ביי. לא.